רחוק מהעין, רחוק מהלב, אומר הפתגם. אבל כולנו יודעים שזה לא ממש נכון. כאשר ציוד יקר ערך ממוקם באתר מבודד ורחוק, או שהגישה אליו קשה, הדבר אינו תורם לשלוות הנפש שלך. כמובן שהנכסים סגורים ונעולים, אבל מה קורה כשאתה לא שם? האם מישהו נכנס בלי ידיעתך? אם המנעול היה יכול לדבר, מה הוא היה מספר לך? מולטילוק וסטארקום סיסטמס גאות להציג מהפכה באבטחה. וואטשלוק, המנעול המדווח. במקרה של פריצה או פתיחה לא מאושרת, משדר הוואטשלוק הודעה מיידית. הוואטשלוק נותן פתרון לקציני ביטחון ולמנהלי חברות אבטחה האחראים על אתרים רבים ומרוחקים בו זמנית. עם וואטשלוק, אתה תמיד הראשון לדעת. חברת מולטילוק, המותג שהפך לשם נרדף לפתרונות נעילה ברמת הביטחון הגבוהה ביותר, משלבת כוחות עם סטארקום סיסטמס, המובילה העולמית בטכנולוגיית מעקב לווייני ובקרה מרחוק, ליצירת הדור הבא של המנעולים. הוואטשלוק משלב נעילה מכנית עם מערכת התראה אלקטרונית, ומדווח לך באמצעות הודעת SMS או מייל על פי בחירתך. וואטשלוק הינה מערכת עצמאית שאינה תלויה באספקת מתח חיצונית, ועמידה בכל תנאי מזג אוויר. זהו פתרון פשוט, יעיל וחסכוני, המסייע לך במניעת גנבות, הן מתוך המערכת והן מחוצה לה, ומעניק לך שלוות נפש וביטחון. למי ששולח סחורה ליעדים מרוחקים, פיקוח ובקרה הם עניין חיוני. הוואטשלוק מאפשר מעקב רציף על מסלול המכולות, בקרה על כך שהמכולות לא נפתחו בדרך ליעדן, ומשמש כלי עזר לפיקוח בידי הרשויות. הוואטשלוק עוקב אחר מיקומן של כל המכולות שלך בזמן אמיתי, ומדווח על כל סטייה מהמתוכנן. אתה מגדיר את נתוני המיקום ולוח הזמנים באמצעות תוכנה פשוטה להפעלה, ומכאן ואילך הוואטשלוק משגיח על רכושך ומטריע רק במקרה של חריגה. כל פתיחה של המכולה נרשמת בחתך של זמן ומיקום. המידע נאסף במערכת וזמין לך בכל עת שתבחר, כך שבכל נקודה ברחבי תבל אתה נשאר תמיד בשליטה. המערכת מנפיקה דוח המפרט את מסלולה של כל מכולה, היכן ומתי נפתחה, ובאפשרותך לאמת את הדיווחים המתקבלים מהשטח, תוך שיפור השליטה והבקרה הכוללת בארגון. בכל יום נגנבים ברחבי העולם מאות פריטי ציוד שהושארו לבד בשטח, נגררים, מבנים ניידים ומתקני הספקת מתח החשופים לגנבה. במקרה של גנבת הציוד יחד עם המנעול, יתריע הוואטשלוק על יציאה מהתחום הגיאוגרפי אותו הגדרת. לבעלי עסקים נותן הוואטשלוק פתרון ייחודי, שימוש במנעול הוואטשלוק שתפעולו פשוט וקל כמו מנעול כלי הרגיל, מאפשר בקרה מלאה על השעות בהן בית העסק נפתח ונסגר בכל יום בימות השנה. זהו שומר הסף האישי שלך, המעניק לך שקט נפשי בידיעה שאם לא קיבלת התראה, סימן שהכל תקין. עם וואטשלוק אתה הראשון לדעת.